שלום רב, לאוהבי תורתך. כתוב בספרים שההשתתפות בבניית בית הכנסת ובית מדרש היא בכלל המצווה ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם. על פי הפסוק ביחזקאל, ויהי להם מקדש מעט, שהגמרא במסכת מגילה דף כ"ט אומר, אלו בתי כנסיות ובתי מדרשות שבבבל. אם כן, בתי כנסת ובתי מדרש נקראים מקדש מעט, ומי שמשתתף בבנייתם, אז הוא בבחינת ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם, שזו מצווה גדולה ונפלאה. באמת, בהמשך הגמרא שמה במסכת מגילה, היא מביאה את הפסוק בספר תהילים, שבתפילה למשה, השם מעון היית לנו, אלו בתי כנסת ובתי מדרשות. כלומר, בית הכנסת לא רק נקרא מקדש מעט, אלא מעון, מעון של השם. והרב קוק במאמרי הראייה, בדרשה של חנוכת בית כנסת הגדול בתל אביב, אומר שבבבל בתי כנסת נקראים מקדש מעט. כי זה על תנאי עשוי, לכן זה רק מעט. אבל בתי כנסת ובתי מדרש שבארץ ישראל הם בחינת מעון. אם נתבונן בפסוק, הפסוק אומר דבר נפלא. השם, מעון אתה היית לנו. לא רק שהבית כנסת ובית מדרש הוא איזה מקום, בית של הקדוש ברוך הוא, אלא בעצם השראת השכינה שקיימת בבית הכנסת ובבית המדרש, היא המעון שלנו. השם, מעון אתה היית לנו. כלומר, השראת שכינה שבמקדש, אנחנו רוצים להיות בתוכה. וגם השראת שכינה שיש בבית הכנסת ובבית מדרש של לימוד תורה, אנחנו רוצים שזה יהיה המעון שלנו. השם, מעון אתה היית לנו. כמו שדוד המלך אומר, שבתי בבית השם כל ימי חיי, לחזות בנועם השם ולבקר בהיכלו. וכמו שגם דוד המלך אומר, השם אהבתי מעון ביתך ומקום משכן כבודך. אם כן, שאנחנו בונים בית מדרש לתורה ולתפילה, אנחנו בעצם בונים מקום של השראת שכינה, שבו אנחנו רוצים להסתופף ולקבל מהקודש. המעבר מבית מדרש ארעי לבית מדרש קבוע הוא לא מקרי. יש לו משמעות גדולה. אם אמרנו שאנחנו מתבוננים על בתי כנסת ובתי מדרש דרך בית המקדש, אז אנחנו זוכרים שבספר שמואל מתואר איך שדוד המלך אומר, איך אני יושב בבית ארזים, והקדוש ברוך הוא בבית של יריעה, והקדוש ברוך הוא אומר לו דרך נתן הנביא, לאט לאט, לא ציוויתי מיום שיצאנו ממצרים, לא ציוויתי לרוץ לבנות לי בית ארזים. זה תהליך. אתה צריך עוד להשמיד את כל האויבים, להרוג את כל מסני השם. עם ישראל צריך להתרומם עוד, צריך להתקדם בשביל לבנות את בית המקדש, כמו שאנחנו מכירים, שלוש מצוות נצטוו ישראל, להעמיד למלך, להחריט עמלק. ורק אחר כך הם יכולים להגיע לדרגה של בניית בית המקדש שהיא של קבע. אז ברוך השם, המכינה בעלי כבר 30 שנה קיימת, והיא לא מהרה להגיע לבית קבע, הייתה באסבסט, אני לא יודע בדיוק איך קוראים לחומר שהמכינה ישבה בו כל כך הרבה שנים. וזה רק עשה לטוב, כי זה בנה את התהליך בצורה נכונה של התקדמות והתעלות, עד שמגיעים לשלב של בית הקבע. אם בית הקבע מגיע מוקדם מדי, לפעמים יש בזה חיסרון וחולשה. אבל כשהמכינה כל כך הרבה שנים בונה באופן קבוע, לאורך זמן, כל כך הרבה דורות ומשפחות של בעם ישראל, של אנשים שמסורים לעם ישראל, שמסורים לתורה, אז היא ודאי כבר ראויה לאותו בית קבע שבו ישכנו בצורה קבועה. והזכות שלנו להיות שותפים בדבר הזה,
להיות חלק כמו שאמרנו, מצוות בניית מקדש מעט. מצוות בניית מקדש מעט בצורה של קבע, בצורה של דבר קבוע. הפסוק בספר דברים, בפרשת וזאת הברכה, סמך זבולון, משה רבנו מברך את השבטים, סמך זבולון בצאתך ויששכר באוהליך. וחז"ל דורשים, סמך זבולון בצאתך, שהוא היה יוצא לפרקמטיה, היה יוצא לסחורה, היה עושה כסף במילים אחרות, היה עם אוניות, עושה סחורה בים, לכן זבולון לחוף ימים משכון, ויששכר באוהליך. יששכר היה עסוק בלימוד תורה, וחז"ל אומרים, משה רבנו מקדים את זבולון ליששכר. קודם סמך זבולון בצאתך, ואחר כך יששכר באוהליך, כי תורתו של יששכר על ידי מי נעשית? על ידי זבולון. זכות גדולה לזבולון, שבעצם תורתו של יששכר נעשית על ידו, ולכן משה רבנו בא לבטא את הזכות הגדולה הזאת, ומקדים את זבולון ליששכר, סמך זבולון בצאתך, ויששכר באוהליך. ואם נתבונן באמת בלשון, במילה של השבטים, בשם של השבטים האלה, זבולון ויששכר. מה זה השם יששכר? חז"ל באמת אומרים שכל אחד משתף את חלקו עם השני. דהיינו, זבולון כמובן, בשכר של הפרקמטיה הוא משתף את יששכר ונותן לו כסף על מנת שהוא יוכל לשבת ללמוד. אבל גם יששכר משתף את זבולון בתורה שלו. התורה הזאת היא גם תורה של זבולון. גם זבולון כמובן מקבל את הברכה מאותה תורה. והדבר הזה רמוז בשמות שלהם. יששכר, לאה קוראת ליששכר, יששכר, כיסחור, כן? היא בעצם, הקדוש ברוך הוא נתן שכרי, אשר נתתי שפחתי לאישי. כלומר, לאה אומרת, השכר שלי על זה שנתתי את השפחה ליעקב, הוא בעצם שנולד לי יששכר, כלומר, יששכר זה מלשון שכר. אז יששכר זוכה לזכר, לכסף, לממון, שזבולון עושה בפרקמטיה ומאפשר לו ללמוד. אבל מה זה זבולון? זבולון, זה מזכיר לנו את המילה זבול. זבול זה בעברית דירה. נכון, גם אמרנו שיש, הגמרא בחגיגה אומרת שיש שמות לרקיעים, יש מעון, דיברנו עליו קודם, ויש זבול. זבול זה מלשון דירה. הפעם יזבלני אישי כי ילדתי לו שישה בנים, אומרת לאה. מסביר רש"י מה זה הפעם יזבלני אישי? יעשה שדירתי הקבועה תהיה עמו. אני ילדתי לו שישה בנים, אז הדירה של יעקב הוא איתי. כלומר, יזבלני מלשון דירה. זה המשמעות של המילה זבולון. ובעצם, גם ישעיה אומר, הבט משמיים וראה מזבול קודשך ותפארתך. זבול זה הדירה של הקדוש ברוך הוא, כן, השמיים נקראים זבול, וזבול זה הדירה של הקדוש ברוך הוא במובן של זבול קודשך ותפארתך. וזבול זה דירה, כן, כמו שאמרנו, לאה אומרת, הפעם יזבלני אישי. הדירה, יהיה לי דירה עיקרית עם יעקב אבינו. אז אם נחזור לענייננו, יששכר מקבל מזבולון שכר, וזבולון בעצם מה שהוא מקבל זה את הברכה, זה את התורה שיששכר לומד, שבעצם הוא סופג אותה, הוא האדירה, הוא מקבל את הברכה האלוקית, השפע האלוקית, ובעצם הוא נעשה חלק מהאדירה עם הקדוש ברוך הוא, הוא נעשה חלק מקבלת הברכה. דרך אגב, גם המילה זבל, מה זה המילה זבל? זה בעצם שאתה מכשיר מקום לזרעים בשביל שהם יוכלו לצמוח בקרקע. כלומר, הכשרת מקום זה פעולה של זיבול, זה פעולה של לשים זבל. אז בעצם המילה של זבול זה דירה, דירה חשובה, מקום. ובעצם מי שהוא נותן שכר על מנת להעמיד תורה, על מנת להעמיד מקום לתורה, על מנת להקים בתי מדרש ובתי כנסת, הרי הוא זוכה להיות זבול, הרי הוא זוכה להיות מקום להשראת שכינה, מקום לברכה,
והתברך בכל מילה דמטב. אז אנחנו מברכים את כל השותפים במבצע הגדול של בניית בית המדרש הגדול של המכינה בני דוד, שבאמת יזכה להיות זבול, יזכה להשראת שכינה, יזכה לברכה אלוקית, והתברך בכל מילה דמטב.